היי, שלום, שמי קובי, ועכשיו אני רוצה לדבר על נושא שהוא לאחרונה המזיק שנקרא תיקן גרמני, הוא מזיק שחודר להמון בתים, ויש מספר דרכים לטפל בו. מדובר בתיקן שחי בחריצים, בסדקים, תיקן שעמיד לחומרי הדברה. תיקן הגרמני הוא תיקן מאוד מאוד קטן, ולכן יש מספר דרכים לטפל בו, אם זה בג'ל, אם זה ניטור, אם זה חומרים צמחיים, ירוקים. צריך לדעת איך להתנהג איתו, איך לפתור את הבעיה. והכי חשוב, לטפל בזה בזמן ונכון. וטיפ לסיום, חשוב לעשות הדברה בזמן עם אנשים מקצועיים, יסודיים, וכמובן לקבל אחריות על כל העבודה שנעשית.